מתחילים. אז היי לכולם, תודה שהצטרפתם, וברוכים הבאים להרצאת המבוא של העולם של ה-UX. בחלק הראשון היום אני אספר מה זה UX, מאיפה התחום הזה התפתח, איזה תת-תחומים יש בו, ובחלק השני אני אדבר על שבעת מדדי הצלחה העיקריים שצריכים לשמש כמדד למטרות של צוותי פיתוח מוצר, באופן כללי. אז מה זה בעצם user experience, או בקיצור UX? User experience is the way a person feels about using a product, system or service. גם במצגת הזאת אני אדבר על, הרבה פעמים אני אשתמש במילה מוצר, פלטפורמה, שירות, כל מיני מקבילות לאותו עניין שאני מדברת עליו. המוצר, במקום אחר זה שירות, במקום אחר זה פלטפורמה וכו'. אז user experience זה התחושה או החוויה הכוללת שיש למשתמש בזמן שהוא משתמש במוצר, בפלטפורמה, במערכת, בשירות. לאנשים שונים יש רמה משתנה של החוויה הרגשית, של סיפוק. אחד יכול להיות אפתי, השני לעוף על זה וכו'. גם אם מדובר במוצר פיזי או דיגיטלי, יש כאן גם הרבה השוואות עם העולם הפיזי. שלנו, אנחנו הרבה לוקחים מהעולם הפיזי, מעבירים אותו לעולם הדיגיטלי, כי אנחנו מדברים על חוויה שבמרכז שלה נמצא בן אדם. עיצוב חוויית משתמש הוא התחום המקצועי של הפיכה החוויה הזאת ליעילה ומספקת. דוגמה ראשונה, אפשר לראות כאן שני אתרים, אתרי מחירות. השמאלי היא מאוד קיצונית, אני לא יודעת אם נתקלתם בכזה דבר, אבל היא קיימת, היא באתר, היא באינטרנט. אז לקחתי בכוונה דוגמה קיצונית, כדי להראות ש-UX טוב יכול להיות מבדל בשוק שהוא מוצף בהרבה שירותים או מוצרים מאותו סוג, ואנחנו צריכים את היתרון הזה על פני המתחרים שלנו. ככל שהחוויה שלנו יותר טובה, ככה הסיכוי שהלקוחות יחזרו אלינו, על פני המתחרים גבוה יותר. בשמאלי יש הרבה מורכבות ובלגן, יש כאן הרבה יותר מדי תמונות, מאוד מאתגר למצוא מידע. אין בכלל מבוא לדף הבית, אין שום פרטים על החברה אם אנחנו מחפשים. אין הובלה של המשתמש, כאילו על מה העיניים שלו נוחתות כשהוא בעצם מסתכל על העמוד הזה, לאן הם עוברות בשלב הבא, לא ברור. הכל די כאוטי, ואפשר לסכם שה-UX פה הוא גרוע. לעומת זאת בימני, וזו דוגמה אחת להרבה אתרים טובים שיש, רואים ארגון אחר, אנחנו רואים בבירור איפה אנחנו נמצאים כרגע, מאוד יכולים לסנן מהר לאן אנחנו רוצים להגיע, מה היעד שלנו, וגם לסיים במהירות את הרכישה, שזה הצלחה גם שלי כיוזרית, גם שלי כעסק, בעצם הכנסתי עוד כסף, וגם כ-UX. זה כנראה חנות שיותר תזכה ברכישות. אוקיי, משהו כאן... אוקיי. אז UX זה גישה שיטתית לפתרון בעיות, היא לא ליניארית, אלא היא באיטרציות. במרכז שלה נמצא האדם, המשתמש. המטרה שלה זה לפתור את הבעיות לעסקים ולמערכות. UX זה תחום שמשלב יעדי לקוחות, שזה היוזר, עם יעדים עסקיים, ומייעל את השימוש בטכנולוגיה. המפתח לחידושים מוצלחים הוא לראות את האתגר דרך שלושת העדשות האלה, של המשתמש, של העסק והטכנולוגיה. לכן אנחנו צריכים לבחון את העיניים שלנו, את הרעיונות שלנו תמיד דרך שלושת העדשות האלה. לראות שאנחנו באמת מבינים את המשתמשים, מה רמת הכדאיות שלהם, יש איזו סקאלה בין צריך לרוצה, אני צריך את המוצר הזה או אני רוצה אותו, למרות שאולי אני לא הכי צריך אותו. עכשיו, כל דבר בתוך התחום הזה הוא,
הוא טוב בשביל מוצר שאפשר לעבוד איתו בשוק, רק שאם אנחנו יותר נתמקד בדברים שהם רצונות, שהם צרכים של המשתמש, אנחנו כנראה נגיע יותר למוצרים שהיוזר שלנו יהיה יותר תלוי בנו, יותר ירצה אותנו, יותר יצטרך לחזור. למשל, אנחנו צריכים לרכוש מזון, אנחנו יכולים ללכת לסופר ברגל, אבל אנחנו, או לפחות חלק מאיתנו, רוצים להזמין את המזון הביתה, אנחנו רוצים עם משלוח, כן? כי זה יותר נוח לנו, זה חוסך לנו הרבה זמן, הרבה כוחות. אז הרעיון זה למצוא כמה שיותר על הסקאלה הזאת בין צריך ורצוי, רוצה ורצון, כמה שיותר לכיוון הצריך, כמה שיותר שהלקוחות שלנו לא יכולים לחיות בלעדיו. וכמה שיותר לפתור יותר כאבים של הלקוח, כך הוא יהיה חזק ועמיד בשוק. אחר כך יש לנו את העניין של הביזנס. מה הקיום של הפתרון, מה הכדאיות שלו. אז הכדאיות אומרת שאם המוצר הגיוני מבחינה עסקית, הוא יעבוד, ואם לא, אז כנראה ש... למשל, כמו אם יש לך את המוצר הכי נחשק בעולם, אבל אם הוא יקר מדי, או גם לעסק, או גם ליוזר, או שהוא לא רווחי, אז זה כנראה לא מודל עסקי טוב. רעיון של מוצר בר קיימא, למשל, הגיוני לעסקים בטווח הקצר וגם לעתיד. כי הוא יכול לספק החזר חיובי על ההשקעה מהר יותר, ו... כדאיות הרעיון העיצוב שלנו גבוהה יותר. והטכנולוגיה זה אפשרות הביצוע, המימוש של אותו רעיון. אנחנו גם כאילו מבחינת סביבת העבודה שלנו, שיהיה לנו את הכלים הכי טובים בעצם לעצב את החוויה של המשתמש, וגם עבור משתמשי הקצה בעצם תמיד להיות מעודכנים באיזה טכנולוגיה הכי תתאים לאותו פתרון, מה הכי היוזרים אולי באותה תקופה מחכים שיקרה מבחינה טכנולוגית. אז קצת נלך ממש על קצה המזלג על תחילת המחשוב האישי וגוי. אז יש כאן איזה סקאלה משנות ה-70, אני התרכזתי רק בתקופה הזאת, וגם דרך לא כל ההיסטוריה של המחשבים, אלא רק הדברים שהם מתייחסים יותר לגוי. גוי זה קיצור של Graphic User Interface. אז לפני שנות ה-70, מחשבים היו מכונות גדולות שהופעלו על ידי Command Blind Interface. עבור רוב האנשים המחשבים לא היו בהישג יד וגם ממש קשים לשימוש. ב-1973, קסירוקס פארק הציגה את המחשב האישי הראשון, אלטו, שהוא גם היה קטן, יחסית למכונות העצומות שהיו עד אז, והוא גם השתמש בממשק הגרפי הראשון, במקום קשורות קוד. היה עכבר, היה חלונות של Windows, צפים, וזה התחיל מהר מאוד מהפכה. אז חברות כמו אפל ומייקרוסופט התחילו לייצר מחשבים משלהם בעקבות הפריצה של אלטו. אז בעצם לפי ויקיפדיה, המחשב האישי הראשון שפרץ לשוק עם עכבר וממשק גרפי היה אפל מקינטוש ב-1984. ושנה אחר כך, בנובמבר 85, בעצם הציגה מייקרוסופט את וינדוס. הייתה הדרישה הגוברת בשוק לממשקים גרפיים, ועם הזמן ליותר ויותר אנשים הייתה גישה למחשבים, ויחד עם זאת גדל הצורך להבין ולייעל את השימוש שלהם בהם. הפיצוץ הגדול של מחשוב אישי בשנות ה-70 וה-80 הוביל אנשים לשאול שאלות כמו איך אנשים צריכים לקיים אינטראקציה עם מחשבים, ואיך ניתן להפוך את האינטראקציה הזאת לאינטואיטיבית כמו אינטראקציה עם בני אדם אחרים. אז כשאנשים התחילו למצוא את התשובות לשאלות האלה, תחום האינטראקציה בין האדם למחשב או Human Computer Interaction התחיל לצמוח. בעצם זה.
במקור אנשי HCI, שזה Human Computer Interaction, באו מתחומים של פסיכולוגיה קוגניטיבית ומדעי המחשב, והם התמקדו בעיקר במושג שמישות, שנדבר על זה בהמשך. איך להפוך מחשבים לאינטואיטיביים ככל האפשר. בבועת האינטרנט של אמצע או מסוף שנות ה-90, התחילו לרוץ כל מיני משרות חדשות בתחום, של עיצוב אתרים, מעצב אינטראקציה ארכיטקט, אדריכל מידע. וככל שאנשים התנסו יותר בתפקידים האלה, החלה להתפתח הבנה עמוקה יותר של תחום חוויית המשתמש, ודרש הבנה גדולה יותר של תחומים אחרים, כמו מושן גרפיקס, שפה, איך מספרים את הסיפור בעצם. עיצוב UX היום הוא למעשה המשך ישיר למה שאז נקרא Human Computer Interaction בשנות ה-80 ועיצוב אינטראקציה בשנות ה-90. כיום חוויית משתמש זה תחום שצומח במהירות, כל הזמן מתפתח מאוד, כמו שהשוק לא מפסיק כל הזמן להתפתח, למשל אם ניקח את הסמארטפון, שהוא כל הזמן משתנה לנו ומציאות מדומה ורבודה ובינה מלאכותית, אבל כל הזמן הזה אנחנו שואלים את אותם שאלות כמעצבי UX, איך נוכל להפוך את חוויית האינטראקציה עם מחשב, עם מכונה, סמארטפון, מוצר, שירות, לכמה שיותר אינטואיטיבי, חלק ונעים עבור היוזר. זאת תמונה של דון נורמן, שהוא אמריקאי, פרופסור לפסיכולוגיה, פרופסור למדע קוגניטיבי, פרופסור למדעי המחשב, אחד מהאבות החשובים של התחום הזה. הוא בעצם הטביע את המושג הזה של user experience בשנת 93, הוא הצטרף לצוות של אפל, והוא המציא את המונח הזה כי הוא חיפש דרך, הוא חיפש מונח לתקשר, משהו שיחסה את כל ההיבטים שיש בחוויה הזאת שבין אדם למערכת. אחד הסיפורים הדי ראשונים שלו, זה שהוא מספר על החבר שלו שנסע לאירופה, והיה צריך ללכת לסניף דואר. אז הוא, אותו חבר בעצם נכנס לסניף הדואר, זה היה כניסה מרשימה מאוד עם 6 דלתות, ודלתות מזכוכית, ואחריהם היה שורה נוספת של 6 דלתות. בעצם זה סוג של פטנט לשמור על הטמפרטורה בתוך החלל הפנימי שלא תהיה מושפעת מבחוץ. אז החבר נכנס בדלתות, היה ברור לו שהדלתות נפתחות לשני הכיוונים, וכל מה שהוא היה צריך לעשות זה לדחוף את הצד של הדלת ולהיכנס. אז זה מה שהוא עשה, הוא דחף את אחת הדלתות החיצוניות ונכנס למבנה, ולפני שהוא הספיק להגיע לשורה הבאה של הדלתות, משהו השיח את דעתו, ובלי לשים לב הוא קצת זז ימינה. אז הוא הגיע לדלת הסמוכה, ודחף אותה, ולא קרה כלום, מה שהוא ציפה. הוא חשב שאולי הדלת נעולה, אז הוא הלך לדלת ליד, וניסה לפתוח אותה, אבל היא גם לא נפתחה. ואז הוא החליט לצאת החוצה. אז הוא הסתובב, ודחף את הדלת שממנה הוא נכנס, והיא לא נפתחה. אז הוא קצת נכנס לפאניקה, ללחץ, הוא הרגיש שהוא לקוד שם בין השורות של הדלתות, ואז בדיוק נכנסה קבוצה של אנשים מהצד השני, והוא הצטרף אליהם והתגבר על זה. כאן לדוגמה כל מיני סוגים של דלתות עם חיוויים, חלקם פוש, פול, או keep back this door is unpredictable. אז למעשה בסיפור של דון נורמן, החבר שלו שנלכד שם בין הדלתות, אפשר להבין שהיה קשל בדלתות האלה. לא היה להם אף חיווי שמסביר שהם לא דו צדדיות, אם יש לדחוף, למשוך, ללחוץ. אם הוא לא היה, אם הדעה שלו לא הייתה מוסחת באותם שניות, הוא כנראה היה מצליח באופן אוטומטית ישיר לעבור דרך הדלתות האלה, אבל מכיוון שהוא כן השתה, אז קרה הקשל הזה. אז יש כאן שני עקרונות שהם חשובים לעיצוב טוב, זה היכולת שגילוי, discoverability, שבאופן אינטואיטיבי, שאנחנו רק מהסתכלות על הדלת, יהיה לנו ברור מה אנחנו צריכים לעשות איתה,
פתרונות לזה יכולים להיות כל מיני, למשל כיתוב, אבל אולי אייקון, פתרונות נשאיר למקום אחר, ופידבק. שהדלת תיתן לנו את הפידבק, אינדיקציה שבאמת משהו קורה, האם יש שינוי, האם הדלת מגיבה לדחיפה, למשיכה, האם הצלחתי או לא, ומזה בעצם מהסיפור הזה הגיע המושג של נורמן דורס. זה יכול להתאים גם הביטוי הזה יכול להתאים גם למוצרים פיזיים או דיגיטליים. כל דבר שהעיצוב שלו גורם לכם לעשות את ההפך ממה שהכוונה הייתה שתעשו, או שזה נותן לכם פידבק לא נכון, וצריך סימן כדי להבין אותה, זה נקרא נורמן דורס. תזכרו למשל בחוויה שלכם בקספומט, בשיחת וידאו או בקופה אוטומטית של הסופרמרקט. כל החוויות האלה תוכננו במטרה לייצר חוויה אינטואיטיבית, נעימה, מהירה, טבעית ואנושית יותר למשתמשים. תחום החוויית המשתמש נוצר משילוב של תחומים רבים, כמו אפשר לראות אותם פה. זאת סכמה שבעצם מייצגת את תחומי עיצוב חוויית המשתמש בחלוקה לשלוש אזורים שונים. Understanding, ההבנה של המשתמשים של הטכנולוגיה של העסק, Definition, הגדרה, לתת הגדרה לאותה הבנה שלקחנו פה, להגדיר את זה במונחים של מודלים, גישות, לתת תרחישים שונים, פתרונות שונות, ו-Communication, תקשורת. תקשורת שהיא ממוקדת משתמש, והגדרת הפתרון בכל הדרכים, באמצעות פרוטוטייפים ויזואליים, באמצעות דרכים מילוליות, וגם בפיתוח והשקה, שמגיעים לאזור יותר של ניהול המוצר. רוני, יש לי שאלה בהקשרים האלה. יש גם דברים שנכנסים כסטנדרטיזציה של, זאת אומרת, מה אני מצפה כיוזר? סתם, אני קופצתי דוגמה, בשירותים אני מצפה שהדלת תיכנס פנימה לתוך התא ולא החוצה. איפה הסטנדרטים מהסוג הזה, נגיד, נכנסים בשיקולי יוזר אקספריאנס, והאם הם בכלל נכנסו? אז יש בעצם את common use בעצם, נגיד אם נתייחס שנייה לדלתות, גם באדריכלות כשמעצבים יש לכל דלת את הכיוון ההגיוני שיש דלת שנפתחת כלפי פנים חדר, יש דלת שנפתחת כלפי חוץ חדר, ויש לזה לוגיקה שאנחנו כנראה כולנו יודעים אותה, בלי שנצטרך לדעת בדיוק שזה אמור להיפתח, זה כנראה אצלנו מובנה באיזשהו מקום. הדברים האלה הם, אנחנו רוצים לדעת, מתפזרת עם הרעש. אז אצלי? תודה. אז יש דברים שאצלנו הם בתת מודע כבר. אנחנו כמשתמשים, אנחנו יודעים שהדלת תיפתח לשם, ואם אנחנו נעשה את התנועה הזאת של הדלת, לדחוף אותה, וזה לא יקרה, אז אנחנו נרגיש מוזר, עכשיו יש לי את זה בגן של הבן שלי, יש לנו שם שער, הוא נפתח כלפיי במקום להיפתח בפנים. אז זה משהו שאני לא אומרת, אוקיי, הם עשו את זה הפוך, אני יודעת את זה כבר, אני רק מהשימוש את זה, זה מאוד אינטואיטיבי לי. זאת אומרת, זה סטנדרטים שגם נכנסים במימוש של UX דיגיטלי, לצורך העניין, נתן דוגמאות פיזיות כמובן, אבל יש כבר היום סטנדרטים שמכתבים או שאנשים מצפים להם כשהם נכנסים לאתרים, כשהם נכנסים לחנויות דיגיטליות וכן הלאה? כן, לגמרי. אתה, נגיד רעיון של כפתור, שיהיה כתוב לך על הכפתור, לאן אתה ממשיך? בעצם שתדע לאן אתה ממשיך כשאתה לחצת אותו, שלא תגיע לאיזה עולם שאתה לא מצפה. אתה תדע מראש שאתה לוחץ עליו, או שזה בכלל שיהיה כפתור שאתה יהיה לך ברור, שהלחיצה עליו, שאתה צריך ללחוץ אותו, אתה לא צריך לחפש מה הקליק, איפה אתה צריך לעשות את הקליק כדי להתקדם. כל זה יכול להיות נורמן דורס, כי בעצם דברים כאילו שאתה לא מצפה, לא יודע איפה למצוא אותם, לא מתוקשרים נכון, וכן, לגמרי יש את הסטנדרטיזציה, הדברים האלה שאנחנו רגילים עליהם,
ככל שאנחנו נרצה לעשות את החוויה יותר חלקה ליוזר, אנחנו לא ניתן לו להתמודד עם כל מיני שאלות, אוקיי, לאן הכפתור הזה יוביל? אנחנו נרצה יותר לעשות לו את זה ברור מאליו, נגיד אזורי לוגין. יש מוסכמות, כאילו איפה הלוגין מופיע, איך הוא מתחלף עם ה-sign in למשל. אני לא צריכה עכשיו, אם אני רציתי לעשות sign in ולא לוגין, לא צריכה לחפש את זה מחדש בגוגל, אז די, אני אבין שזה יהיה כנראה באותו חלונית, יהיה כפתור שיוביל אותי לשם. כן אפשר לשנות את הדברים הרגילים, אבל זה גם שאלה של מינון, והמחיר שאנחנו רוצים, כמה היוזר באותו נקודה, הוא באמת יפעיל את את החשיבה שלו. אוקיי, תודה. טוב, אז נעבור לחלת הדבש זאתי, הסרטוט הזה של פיטר מרוויל, שהוא מומחה לחוויית משתמש וארכיטקטורת מידע. הוא, החלת הדבש הזאת, יש פה שבעה מדדי הצלחה, עיקרים שצריכים לשמש מטרות של צוותי פיתוח מוצר. אז זה לא רק של UX, אלא בכלל כל מי שמפתח מוצר. Useful, usable, valuable, desirable, findable, credible and accessible. אז ככה אני אתן על קצה המזגלג של כל אחד. נתחיל עם useful. אגב, יש הרבה בלבול בין useful ו-usable. אני מקווה שזה יצא קצת סדר. אז useful זה שימושי. כמה המוצר הזה שימושי, כמה הוא מועיל. המוצר צריך להיות שימושי ולמלא צורך של מישהו. לשרת מטרה עבור קהל היעד שלנו. אם אין לו מטרה, כנראה הוא לא יעמוד בתחרות, לא יזכה לתשומת לב של המשתמשים. אז הוא צריך שיהיה לו מטרה. בשלב זה המעצב מזהה למה יש צורך במוצר הזה, מה לקוחות היעד שלו צריכים להרוויח בשימוש ממנו, ודיסקליימר, אם אין למוצר מטרה, זה לא אומר שאין לו קיום בשוק. לדוגמה, מוצרי בידור, יש להם ערך שוק עצום, למרות שהם עשויים להיות בעלי ערך רב רק לקהלים מאוד ספציפיים. למשל, משחקי וידאו, זה דוגמה טובה לזה, כי הם מתפקדים טוב מאוד ללא שימוש מעשי. אני לא צריכה שיהיה לי משהו פרקטי מאחוריהם. עדיין יש פלח עצום של אוכלוסייה שישחקו במשחקים האלה, ומעבר לבידור המקומי, אין לזה שום שימוש מעשי. בדוגמאות שהבאתי פה, כל מיני דברים מהאינטרנט, אפשר לראות דברים פחות שימושיים, פחות שימושיים, יש כזה קופסה שנקראת useless box, שבעצם אנחנו רואים פה שכל מה שהיא עושה היא בעצם, היוזר לוחץ עליה והיא סוגרת את עצמה מחדש. אז כן, useless, אין כאן שום שימוש מעשי. יש כאן את השער הזה עם הערה, תשמור על השער הזה סגור ונעול, אבל אם תסתכלו אז תראו שאין בצדדים שום גדר, אז אין לזה שום משמעות לשער הזה. אני הקבלתי את זה למה שקורה בוואטסאפ, בפונקציה של delete for me, כאילו יש את האפשרות הזאת, אני באמת יכולה למחוק את ההודעה הזאת עבורי, אבל מה אני אשיג מזה בעצם? אני לא רציתי למחוק את זה עבורי, אני רציתי למחוק שהצד השני לא יראה. ברגע שגם, נחלפתי גם ללולה, כי ברגע שאם בטעות לחצתי על delete for me, אני כבר לא יכולה למחוק את זה, ואיבדתי את כל הפואנטה. אז כל מיני שאלות שאנחנו מסתכלים ושואלים את עצמנו כדי לדעת אם באמת אנחנו לבדוק את המטרה של השימושיות, את המדד הזה, זה בשביל מי אנחנו פותרים את זה, מה הצרכים שאנחנו רוצים לתת להם מענה, מה החסרונות שאנחנו רוצים לתקן, איך הפתרון של הבעיה שלנו יעזור לעסק שלנו, ואיך אפשר יהיה גם למדוד את ההצלחה שלנו. אז כל זה זה מדד של useful, בעצם השימושי מועיל. ב-usable זה בעצם שמיש. זה מדד שבודק עד כמה המוצר קל לשימוש. הוא חייב להיות קל לשימוש.
נקודת המוצא של המדד הזה זה שאנשים הם עצלנים, וגם אנשים הם עסוקים. אז אם הם יגיעו למסקנה שהמוצר קשה לשימוש, הם יעזבו את המוצר ויחפשו פתרון אחר. 88% מהמשתמשים לא יחזרו לאתר, שהייתה להם חוויה ממנו, שלילית ממנו. לדוגמה, אם לאתר יש בעיות פריפורמנס, ולוקח לו יותר משלוש שניות לעלות, המשתמשים יעזבו אותו, כנראה גם לא יחזרו אליו שוב. דוגמה אחרת זה הנגנים הראשונים של MP3, אם אתם זוכרים, היה הרבה סוגים, ואז הגיע בעצם האייפוד לשוק, וכל הנגנים האחרים איבדו את הערך שלהם, כי האייפוד היה קל לשימוש לעומת הקודמים. אז מדד זה מתרכז בהפיכת המסע עבור המשתמש ליעיל ואינטואיטיבי ככל האפשר. מוצרים יכולים להצליח אם הם לא שמישים, אבל יישום שמישות מגיע עם יתרון תחרותי עצום. אז איך בודקים את המדד הזה? בודקים אם המשתמש שלנו, האם הממשק שלנו באמת הוא ניתן ללמידה על ידי המשתמשים, עד כמה הוא יעיל, מה הקלות שבה הם משתמשים זוכרים את הממשק, וכמה טעויות פוטנציאליות קיימות בממשק, ועד כמה הם שבעי רצון מהממשק. זה מאוד מתקשר למשתמשים עם אמון בכלל במוצר. אם הם מרגישים משהו שלא נוח להם, לא טוב להם, הם מאבדים את האמון וממשיכים הלאה. למשל, דוגמה אחרת מאייפון. אני מקבלת שיחה, וברקע של שיחה קיימת, אני מסתכלת על הרצף של הכפתורים האלה, ואני מנסה תוך כדי שיחה להבין על מה אני צריכה ללחוץ. אני כאילו נמצאת במצב שהוא גם ככה לא כל כך נוח, כי כנראה אני נמצאת בשיחה, ואני לא רוצה שידעו שאני שנייה לא נמצאת בפוקוס על השיחה. אני צריכה לקבל החלטה עכשיו, מה אני לוחצת? End and accept, decline, hold and accept. אז דוגמה למצב, אגב יש עוד מצבים כאלה, למשל כשאנחנו נוסעים ברכב, אז גם ברכב אנחנו צריכים לתעדף את הבטיחות, ועדיין יש לנו עוד פונקציות, אנחנו גם צריכים להיות בפוקוס מאוד על הנהיגה, זאת אומרת על הבטיחות שזה בערך הערך הכי חשוב בנהיגה, אבל כן יש לנו אפשרות לשמוע מוזיקה, אולי לכוון את עוצמת הווליום, תוך כדי. והדוגמה הזאת היא של האייפון, כמובן. מדד נוסף זה דיזיירבל, כמה המוצר רצוי, נחשק. זה בעצם מדבר על הפן הרגשי של השימוש במוצר. האם המשתמש רוצה להשתמש במוצר כדי להשיג את המטרה שלו? האם זה מוצר שנעים להשתמש בו? ואת זה משיגים באמצעות מיתוג, תדמית, זהות, אסתטיקה, עיצוב, רגשי. תחשבו למשל על שני יצרני רכב, במקרה לקחתי אותם, אבל זה יכול להיות כל רכב אולי יוקרה, לעומת רכב שהוא יותר סטנדרטי בשוק, אז פה זה יונדאי ופורש. שניהם ייקחו אתכם לאן שאתם תרצו, אבל פורש הרבה יותר נחשקת, יש לה את האקס פקטור. אז ככל שמוצר יותר נחשק, סביר להניח שהמשתמש יותר ישוויץ בו, ויגרום לאנשים מסביבו או קצת לקנה, אנשים מסביבו ירצו גם להשתמש באותו מוצר. זה בדיוק המוצרים שנותנים לנו את התחושה של אני צריך את זה, זה בדיוק הנחשב. אבל לא מדובר רק במוצרי יוקרה, כן? זה גם יכול להיות מוצרים לא יקרים בכלל, אבל התחושה שאני צריכה את זה, אני חייבת להשתמש במוצר הזה, זה מדד שלפי אירון וולטר, בפירמידה שהוא רואה את הדברים, ה-desirable, בעצם כל העיצוב הרגשי, זה הדבר הכי חשוב כשחושבים על הצרכים של המשתמש. אחר כך כמה זה usable, reliable and functional. דוגמה לזה מהעולם הדיגיטלי, אז אתם רואים פה דוגמה אחת טובה יותר ודוגמה אחת פחות טובה, אז יש את הדלי, כל ה-AI שכותבים הרבה מילים, ואז בעצם זה מייצר לך ציור חדש על סמך המילים שלך, אז יש לזה באץ בשוק, ואני באתי להירשם, באתי לפתוח את האפליקציה, ובעצם אמרו לי, בואי תיכנסי ל-wait list,
אז מה הם עשו לי? זה מעבר לבאז הזה שכולם מסביבים מדברים על זה, שהנה עשיתי את זה בדלי ונורא מתחשק לי גם, אני גם מגיעה לפה ואומרים לי, אוקיי, שנייה, את לא יכולה להיכנס ככה איך שאת רוצה, תחכי פה ברשימה. זה מגביר לי את העניין הזה של בעצם המחשקות, אני עוד יותר רוצה את זה עכשיו. מצד שני, זה אתר של בית ספר לאומנות, יל, אז אם מדברים שנייה על אומנות, אומנות זה משהו שהוא יותר בועט, יותר אולי רוצה לעשות רושם נועז, משהו לא כל כך סטנדרטי, אז הם לא הלכו על, על הקונבנציה המוכרת של, של אתרים אחרים, כן יעשו דברים קיצוניים, אבל במקרה הזה נראה לי שהם עשו קצת צעד אחד יותר, יותר רחוק, בעצם יש כאן הרבה החלטות עיצוביות, ויזואליות של למשל רקע נוף מונפש, יש כאן שימוש בלתי עקבי בצבעים, אפקטים, סגנונות גודל של פונט שונה או פונט סטייל שונה, כל הדבר הזה מאוד מסיח את הדעת ומבלבל. ומסיח את הדעת בעצם מהתוכן האמיתי, כאילו בסופו של דבר הם רוצים אולי כנראה שאנשים יירשמו לתוכנית שלהם. המדד הבא זה פיינדבל, כמה המוצר או הפיצ'ר ניתן למציאה. מציאת המוצר וגם ארגון נכון של מידע באתר, וכמה קל זה בעצם לאתר פיסה של תוכן או פיצ'ר מסוים, כי אם המשתמשים לא המציאו את המוצר, הם כנראה לא ירכשו אותו. וגם התוכן שבו צריך להיות ניתן לאיתור מבפנים. למשל, כמו שיש היררכיית מידע בתקשורת, בחדשות או בעיתונות הכתובה, יש סדר קבוע של נושאים שמדברים עליהם לפי הסדר, גם בחדשות שאנחנו רואים בטלוויזיה וגם בעיתונות. אני לא אדייק עכשיו, אבל יש את הפוליטיקה ויש את הפלילי, יש עסקים, ספורט, בידור, כל אחד יש לו מקום מסוים וקבוע בתוך ההיררכיה הזאת. זה מאוד ברור לנו שזה יהיה תמיד באותו סדר. אנחנו לא מצפים לקבל את כל הידיעות ביחד מעורבבות, וגם לא היינו מצפים לקבל ידיעה שאולי יותר צהובה, אולי יותר קשורה לעולם הבידור בראש מהדורת החדשות. זו אחת המילות המפתח של ארכיטקטורות מידע. אם משתמשים לא יכולים למצוא את מה שהם צריכים, אז המערכת נכשלת. אתם יכולים לראות בדוגמה של האתר הזה את התפריט הראשי שלהם פה. זה מה שצילמתי בלי גלילה, וכאן אם פרסתי את כל העמוד, זה מגיע בעצם עד לפה. זה הופך את כל העניין הזה של להגיע באמת לאן שאני צריכה באתר, הרבה יותר קשה, יותר בלתי אפשרי, אני בעצם צריכה לעבור על כל הדברים האלה, או גם באתרי, באזורים של דרופדאון ליסט, להכניס כל כך הרבה תארים, בלי שום חלוקה ביניהם, או דרך אחרת להקל עליי את ההליך של רישום, זה מייאש את היוזר. לא משנה כמה טוב, נגיד, אותו השירות. דוגמה טובה זה האתר של ילפ. אז באתר של ילפ יש כאן הרבה דברים שנעשים כמו שצריך, שעוזרים לאתר את מה שאני צריכה מאוד מהר. קודם כל, הם משתמשים בברירות מחדל חכמות בעמוד הבית. נוחתים לאתר וישר הוא יודע לזהות איפה אני נמצאת, וזה נקודת מוצא לתכנון שאר הדברים. בעמוד של תוצאות החיפוש הזה, יש גם שילוב של ביקורת ופילטרים יעילים, זה עוזר למשתמש להגיע ליעד המושלם. וגם משתמשים בגוגל מפס, שזה בעצם, רובנו מכירים גוגל מפס, אנחנו מקבלים ישר תחושה של היכרות, משהו שאנחנו מכירים, לא צריכים ללמוד מחדש איך מסתכלים על זה בעצם. ובדף ספציפית של שירות מסוים, אז יש את כל המידע שצריך על אותו שירות, שעות, תפריטים, הנחיות, ביקורות מובילות וטיפים. אז בעצם המידע הנכון באתר הזה מונגש למשתמש בזמן הנכון שלו בתוך החוויה. הכל מותאם לפלואו שלו.
מדד נוסף זה אקססיבל. התוכן צריך להיות נגיש לאנשים עם מוגבלויות. אם תראו את הפאי הזה, אז יש כאן, זה נתונים מארצות הברית, ש-19% מהאוכלוסייה יש לקות כלשהי, שזה אומר שאחד מתוך 5 מקהל היעד שלנו לא יוכל להשתמש במוצר או באתר, אם לא ניקח את המדד הזה בחשבון. אנחנו מדברים על מיליוני משתמשים בעולם שללא מענה, יכולים להשתמש בשירות, שלא יכולים להשתמש בשירותים שלנו, ואם היינו נותנים להם מענה, היינו נחשפים להרבה יותר יוזרים. יש כל מיני סוגי מוגבלויות, יש כאלה שהן קבועות, יש כאלה שהן זמניות, ויש כאלה שהן קשורות לסיטואציה מסוימת. למשל, הזמניות זה אם שברתי את היד, אז כנראה שבאופן זמני אני אהיה מוגבלת בתנועה שלה. ולסיטואציה מסוימת זה אם אני למשל בדיוק מחזיקה תינוק ביד, אז אני כן אהיה מוגבלת בתנועה. אז כן, הסקאלה היא מאוד רחבה פה. אם אני נמצאת ברחוב והמכשיר, המסך של הנייד שלי מוצף בשמש ואני לא יכולה לראות כלום ממה שכתוב, אז אני באותה סיטואציה, כן, מוגבלת עם המידע, כמה שהמטר יהיה מדהים, אני לא אוכל לראות כלום ממה שיש בפנים. אז במילים פשוטות, אנשים עם מוגבלויות הם בסיס משתמשים בעל ערך לכל עסק, כמו כל בסיס משתמשים. ולמי אנחנו, מי זה הקהלים האלה שאנחנו מסתכלים עליהם באקססיביליטי? זה אנשים שיש להם סקאלה שוב רחבה, מעברות ועד בעלי לקות ראייה מכל סוג שהוא, זה יכול להיות גם עברי צבעים, כן? שזה אולי רק מחליפים את הירוק באדום. אנשים שהם חרשים וכבדי שמיעה, אנשים שיש להם הפרעות ברצף, בספקטרום האוטיסטי, אנשים שיש להם מגבלות פיזיות ומוגבלויות למידה, למשל דיסלקציה, לדוגמה. לחלק מהדברים האלה יש יותר קל לתת פתרונות וחלק קצת יותר מורכב, אז אני אעבור על זה ממש בקצרה. למשל לקויות ראייה, אז זה מבחן של עברי צבעים וזה מקלדת של כתב ברייל שהוא ממש משנה, אפשר לקרוא פה, מי שיודע ברייל, הוא משתנה לפי התוכן של האתר שנמצאים בו. אוקיי, חרשות או לקות בשמיעה, אז למשל בזום יש לנו את האפשרות, לכולם יש אפשרות לפתוח איזה לייב טרנסקריפט, ואז בעצם השיחה שהיא קולית, היא הופכת להיות כתובה. כמובן יש לזה גם את העניינים של זה, זה כרגע רק באנגלית, לא תמיד זה מזהה את המילים כמו שצריך. בכרום יש לנו את הסימן הזה, שהאתר הוא מתנגן, הוא מנגן משהו, אז תמיד באמת כשנכנסים לאתרים צריך שיהיה, שיש בהם סאונד, צריך תמיד לתת חיווי שבעצם הסאונד מתנגן, כי אנשים שלא שומעים לא ידעו שיכול להיות שמתפרץ להם סאונד בעוצמות גבוהות. פה גם רואים דוגמה לכתוביות שבעצם זה מלווה את מי שצריך. זה אצלנו אגב. בספקטרום האוטיסטי, אז להימנע מעומס של אלמנטים, צפיפות, זה אתר של החברה האוטיסטית הלאומית בארצות הברית, אז אם אתם רואים פה, יש אפשרות לשנות את הצבע, את הפלטה הצבעונית, ולעשות את זה צבעים, מצבעים רבועים לצבעים יותר רגועים, וגם אפשר לפתוח פה הרבה כלים נוספים שהם יכולים להתאים לעצמם, גודל פונט, צבעים וכו'. אנשים עם מוגבלות פיזית, אז למשל כפתורים שנמצאים, שהקליק הוא רק שעומדים ממש על הפונט, לעומת שכשכל ההיט אריה הוא בעצם משהו מסביב לכל הפונט, יכול מאוד להקל על תנועות כאלה, או פורומים שמגבילים את מספר הדקות שאפשר לענות עליהם, אז יש אנשים שלוקח להם יותר זמן להקליד, הדבר הזה מאוד מלחיץ עבורם. יש לך פה 34 שניות כדי לתת את ההודעה הנכונה, את הסיסמה הנכונה. ופונט
לאנשים שיש להם דיסלקציה, אז יש פונט מיוחד, יש יותר מפונט אחד, אבל זה פונט המוכר יותר, שבעצם הוא מבוסס על הרעיון של האותיות, יש משקל תחתון גבוה, אתם רואים קצת יותר שמן פה למטה, זה עוזר מאוד להבין כאילו את הכיוון של הפונט בקריאה, כי בדיסלקציה הרבה פעמים האותיות מסתובבות וקצת קופצות, וזה כאילו עוזר להניח אותם קצת יותר מסודם, זה מחזק להם את הקריאות, את השורות של הטקסט. קרדיבל, שזה מהימנות, זה יכולת לגרום למשתמשים לסמוך על המוצר, הם לא ייתנו הזדמנות שנייה, אם יש הרבה הזדמנויות אחרות, זה סופר חשוב שהמשתמשים יוכלו לסמוך על המוצר, שהוא ייתן להם את מה שהם מצפים לו, וגם שהוא יחזיק מעמד, לא יקרוס באמצע. האם באמת הם מאמינים למה שאנחנו אומרים, איך שאנחנו משווקים אותו, האם יש קורולציה ביניהם, אז הם משיגים באמצעות עיצוב איכותי, שקיפות כמו בחיים האמיתיים, שלא היינו סומכים על מישהו שמסתיר מאיתנו משהו, אז למשל באתרים זה להציג פרטי קשר בצורה בולטת. תוכן מקיף והתקני וחיבור לשער שער האינטרנט. זאת אומרת, כשאני אמצא באתרים אחרים ביקורת על האתר הזה, אני יודעת שזה באמת לא אתר שהקימו אתמול בלילה, ועכשיו הוא רוצה לגנוב לי את הכרטיס אשראי, למשל. והמדד האחרון זה ה-Valuable. שיהיה לי, זה המדד של השורה התחתונה, שיהיה לי ערך. זה בעצם מסכם את כל השלבים הקודמים שהזכרנו. המוצר שלנו חייב לספק ערך למשתמשים. זה חייב להם, לתרום להם בשורה התחתונה ולשפר את הסביעות רצון שלהם. למשל, משפט שאם כתוב, זה פה. אם כתוב, באתר מרקטינג למשל, here is what our product can do. זה פחות מעניין את המשתמשים, מה המוצר שלנו יכול לעשות. יותר מניע אותם לפעולה, זה here is what you can do with our product. זה הרבה יותר מדבר אליהם, יגרום להם הרבה יותר לקרוא את זה. טוב, עד לכאן זה שבעת המדדים, ועכשיו אני רוצה לעבור, אולי מישהו ראה את ה... הסרט הזה, מכירים? המייסד בנטפליקס משנת 2016. אני מאוד ממליצה, מאוד אהבתי. אז יש כאן את מי שלא מכיר, זה סיפור הזיכיון של מקדונלדס. דרך הדשת ראייה של ריי קרוק, מי שבעצם רכש את זה. זה סרט מרתק, אם מסתכלים על זה גם בנקודת מבט של חוויית משתמש. זה ממחיש כיצד איטרציה, לחזור ולחזור על אותו דבר, עד שזה יהיה ממש, יהיה לנו מוצר מזוקק ומשובח, כמה זה יכול לשנות תעשייה שלמה. וזה לא תמיד באזורים של המצאת מוצר חדש, כן? במקרה הזה, היה סניף של מקדונלד, והוא נכנס לשם, ובעצם עיצב מחדש את האופן שהמוצר נארז, נוצר, נשלח. זה יכול להיות גורם מבדל של שירות להתעלות מעל החוויה הרגילה. איך לחשוב איך אנשים השתמשו במוצר הזה, איך אנשים מרגישים לגבי הדבר הזה, איך הדבר הזה מועבר. אם שנייה אני אלך לסצנה מתוך הסרט, אז בסצנה הזאת בעצם ריי ומק לקחו את כל העובדים שלהם למגרש טניס. הם לקחו בעצם את כל הצוות של המטבח החוצה למגרש טניס כדי לבדוק את היעילות של המטבח שלהם, איך אפשר לשפר את המהירות של הכנת המנות. ב-UX שלב כזה נקרא wireframe, בעצם אנחנו מסרטטים. אז הם ציירו בגיר את פריסת המטבח על הקרקע לפי קנה מידה, גודל טבעי, והעמידו את הצוות במקומות שלהם, בלי כלים אמיתיים, בלי חומרי גלם, בלי כלום. כל אחד היה צריך לחכות את התנועות האמיתיות שהוא באמת מבצע בעבודה שלו. דיק ומק צפו מהצד בתנועות שלהם, ותוך כדי עבודה
אם הם ראו שמשהו לוקח יותר מדי זמן, או שהצוות מתנגש בזה בזה, הם במקום מחקו וסרטטו מחדש את האזור במטבח, שדרש תיקון, והתחילו מההתחלה, זה היה בעצם האיטרציות. כך הם עשו את זה שוב ושוב, עד שהגיעו לפיצוח היעיל ביותר של המטבח, שבו אין בזבוז של שטח ואין תנועות מיותרות או הפסד אחר. הם בעצם יתרו את הדפוסים החזרתיים, והתוו להם את הדרך החלקה ביותר לזרום מאחד לשני, בלי מחסומים של מרחק ושל זמן. אחרי שהם סיימו לסרטט את זה ולהגיעו למודל האולטימטיבי מבחינתם, הם יכלו ללכת ולבנות את הפרוטוטייפ הראשוני, לבנות את המודל של המטבח המושלם ביניהם. אחר כך היה להם גם אתגרים אחרים שהם גם מעניינים בעולמות של UX, בעצם הלקוחות היו רגילים קודם לבוא להתיישב בשולחן, להזמין דרך מלצרים, ולקבל את האוכל לשולחן, לעשות חשבון שם אחרי האוכל. ועכשיו הם בעצם, הוא שינה להם את כל סדר הפעולות, אתה בא ישירות לקופה, שם אתה מזמין, מקבל אחרי כמה דקות את האוכל שלך, מחפש מקום ישיבה, ובעצם זורק את האוכל שלך, זורק את השאריות בעצם לפח. אז זה היה גם אתגר שאחר כך הם עבדו, אבל מה שרציתי להראות פה זה בעצם את כל הרעיון של לעשות איטרציות, עד שמגיעים בעצם למוצר המושלם, והמסר הזה זה בעצם לא לרוץ מהר לפיתוח, יש הרבה משמעות לאיטרציות האלה, לחשיבה הזאת, זה להפחית עלויות, לפני שאנחנו רצים לממש, שנייה לבדוק את זה מכל מיני זוויות אחרות, כדי שבעצם להגיע עם מוצר מזוקק לשלב בפיתוח. הדבר הבא, זה בעצם אני עוברת, מעבירה אתכם למקום אחר. תעשי גם אופטימייז לוידאו. אני אצלה את זה, ואני משום מה נדרשת לסיסמה. טוב, מקווה שהכנתם פופקורן. אם אני רואה מולי את המסך, טלוויזיה עם ה... רגע, שנייה, אני לפני כן אני צריכה לעשות הקדמה ששכחתי. בעצם, הלכתי לעשות כאן מחקר משתמשים. המשתמשים שלנו פה זה בעצם העובדים של סנדיי סקאי, לשעבר חלקם, ואני שאלת אותם שאלה, מה קורה על פעולה שהיא קבועה כל הזמן במשרד, ואנחנו כולנו מכירים ועוברים את זה, אנחנו עולים מהמעלית, עולים לקומה העליונה, ואנחנו צריכים להיכנס למשרד. מניסיון שלי, גם כי אני חדשה, אז אולי אני שמה לב יותר לדברים כאלה בשלב הזה, יש איזה רגע של שנייה כזאת שעוברת לי בראש, האם אני עכשיו שיצאתי מהמעלית, אני צריכה לפנות ימינה או שמאלה, איך אני עושה את זה הכי מהר? אז אני רציתי לקחת תובנות מאחרים, ולראות מה הטריק, איך עושים את זה יותר מהר. אז בבקשה. תגידו לי, רק אם שומעים. אם אני רואה מולי את המסך, טלוויזיה עם העדכוני חדשות, השמאלה. אם אני רואה מולי שתי מעליות, אז ימינה. נכנסתי מהמעליות בצד שמאל למטה. סליחה שנייה, שומעים את הסאונד? אוקיי. כן, שומעים. סליחה רבה, הנה. אז הדלת תהיה מצד ימין, ואם נכנסתי מהמעליות בצד ימין למטה, הדלת תהיה מצד שמאל, ואני פשוט יודעת. את הדלת של המשרד נמצאת בדרך כלל בצד שמאל, מה שעוזר לי להתמצא זה המסך שנמצא במסדרון עם הפרסומות. אז כשאני עולה למשרד, אני בודקת אם יש מולי את המסך של הטלוויזיה, ולפי זה אני יודעת לפנות שמאלה. אני די מסתכלת מהר וקולטת את החלון זכוכית שלנו שדרכו נכנסים. אם רואים את הממתקים של הספיר שם, אז זה מקל. אבל אני בהחלט יכולה בחוסר תשומת לב ובחוסר ריכוז, ולמצוא את עצמי בדלת השנייה. אני יודע שאם אני בא צד שיש רק מעלית אחת, אז אם אני מסתכל עליה, אז אני צד שמאל, והגעתי למשרד. תמיד אני חושב איפה, באיזה צד המעלית הגדולה למצאת, אם יש שתי מעליות בצד שלי או מעלית אחת, ואז אני פונה שמאלה, וזהו. הדלת של המשרד בדרך כלל נמצאת בצד שמאל, כי בצד הזה יש שתי מעליות,
כשאני באה מהכיוון של המעלית המודדת, אז הדלת נמצאת מצד ימין, ומה שעוזר לי לזהות איפה הדלת, זה המסך הזה שמציג כל מיני חידות ועדכונים של חדשות, שאז אני יודעת שזה תמיד מצד שמאל. ההסתברות גדולה יותר לשמאלה, כי כאן יש לי מעליות וכאן יש לי מעלית אחת. ואיזה עוד סימן זיהוי? יש לי טלוויזיה, וגם בדרך כלל אפשר להציץ עם העין לשכנים שלנו מצד ימין, ולכן אני יודעת שאני צריכה לפנות לצד שמאל. אבל אני מודה שאני עדיין מבלבלת. אוקיי, אז בחזרה אלינו. זהו, מעניין אותי, כאילו, תיקחו את זה איתכם להמשך, לחשוב, כאילו, מה המדד, כאילו, שהייתם לוקחים ומצמידים לפה, יש לכם רעיונות, ואין כאן נכון, לא נכון. מה הקושי המרכזי פה שאפשר גם לפתור? אני גם חושבת שהקח לי איזה שנתיים לבנות לעצמי אלגוריתם בראש, לדעת לאיזה צד לפנות. היא פחות שומעת פתאום. אוקיי. זה הפיינדבל, לא? כאילו היוזר צריך למצוא את עצמו במרחב. אני מסכימה. כמה המוצר, הפיצ'ר שלי הוא ניתן למציאה בקלות. בעצם, אם אנחנו נוריד את העומס הקוגניטיבי שמופעל על כל אחד מאיתנו, כנראה, עם השאלות האלה, מה עכשיו ימינה, שמאלה, אנחנו בעצם נחליק את הדרך שלנו פנימה. עכשיו, זה לא, הדבר האחד הזה לא יערוס לנו את היום, כן? אבל אנחנו, ככל שאנחנו מורידים יותר נקודות כאלה של חיכוך, במשך היום אנחנו עושים לנו בעצם חוויה כוללנית שהיא טובה יותר. אז לא יקרה כלום אם אנחנו נמשיך להתעסק עם השאלה הזאת, אבל באופן כללי, כן, אנחנו כמעצבי מוצר, כן, גם שאלות כאלה עולות לנו בראש. אולי לשים שלט קטן, חץ, זה קצת יוריד את רמת המאמץ הקוגניטיבי שיש לנו. טוב, אני רציתי לסיים עם משפט. User interface is like a joke. If you have to explain it, it's not that good. ותרשו לי לא להסביר את המשפט הזה. טוב, אני ממש מודה לכם. אם יש שאלות, אז אפשר. פה יותר מאוחר. תודה רבה, היה מעניין. תודה רבה. תודה רבה, רוני. תודה רבה. תודה, ביי.